דירוג ספורט רבי מתחיל להגיע לשמות שכל אוהד של הכדורסל הישראלי מכיר עם הדירוג של מקומות 20 עד 11. אני משה אליקרון מאתר ספורט רבי ואני אנתח את המיקומים והאם שחקנים צריכים להיות גבוהים יותר אולי נמוכים יותר באמת נגיע לכל זה כמו שעשינו עד עכשיו החל ממקום 100 ועד למקום 21 אבל רגע לפני כן אני רוצה לקרוא לכם להירשם לערוץ כי המטרה האחרונה הייתה 800 אנשים רשומים ובואו נעשה עוד קפיצת מדרגה נוספת בואו נכוון ל-805 אנשים רשומים בערוץ וגם אם אתם נהנים מהתוכן כאן אתם מוזמנים לתת לייק המטרה שלנו היא לפחות 30 לייקים כדי שהסרטון הזה ייחשף לכמה שיותר אנשים ובכלל שכל הסרטונים בערוץ ייחשפו לכמה שיותר אנשים וגם תגיבו מה דעתכם על מקומות 20 עד 11 שאציג בעוד רגע האם שחקן מסוים מדורג נמוך מדי גבוה מדי, לאיזה שחקנים אתם הכי מחכים לראות בטופ 10? כי הסרטון הבא כבר יהיה על חלק מהשחקנים בטופ 10, אז בואו באמת נתחיל. אז uh, במקום ה-20 עידן זלמנסון. עידן זלמנסון, שחקן הרכש של הפועל חולון, הסנטר הישראלי אולי הטוב ביותר בליגה אחרי רומן סורקין, אני יכול להגיד שלפי הדירוג זה בהחלט הכיוון ולטעמי הדירוג שלו מרגיש קצת נמוך כלומר עידן זלמנסון הוא שחקן נבחרת ישראל במשך שנים רשם שנים נהדרות בהפועל תל אביב ברוב הזמן הוא באמת היה טוב שיחק לפני כן בהפועל ירושלים והיה מצוין גם שם ועכשיו מגיע לחולון שם הוא באמת יכול לעשות דברים יפים אז המיקום שלו מרגיש לי טיפה נמוך כי... אבל בואו באמת נראה מי מעליו אז uh, במקום ה-19, סילבן לנדסברג, סילבן לנדסברג חוזר לכדורסל הישראלי, להפועל חיפה, מתאחד עם אלעד חסין שהביא אותו לארץ ב-2010 במכבי חיפה, וסילבן לנדסברג זה בהחלט שם גדול שמוכר מהשנים שלו במכבי תל אביב, ולאחרונה שיחק במדי גרן קנריה בליגה הספרדית וביורו קאפ, אז גם אם לא צפינו בו הרבה לאחרונה כי הוא לא היה חלק מהנוף בכדורסל הישראלי, בשנים האחרונות לנדסברג שהוא מתאזח כמובן וגם עשה שירות צבאי זה שחקן שבהחלט צריך להיות פה בדיון אז נכון הוא מבוגר מאוד בן 34 אבל עדיין סילבן לנדסברג בהחלט ראוי להיות במקום אז זה פחות או יותר, אני אישית אולי חשבתי שהוא שחקן שיכול להיות מדואג קצת נמוך יותר, אבל שוב, אנחנו לא ראינו מספיק את המשחק שלו לאחרונה, ויכול להיות שבעוד שנה אנחנו נדבר על זה שהוא צריך להיות נמוך יותר, או אולי הוא יוכיח שהוא... באמת שחקן ברמה סופר גבוהה עדיין ואולי נראה אותו אפילו במקום גבוה יותר אני לא יודע אבל המקום שלו מרגיש לי בסדר גמור נכון לנקודת הזמן הזאת במקום השמונה עשרה גיא פלטין מהפועל תל אביב שרשם עונת פריצה חלומית בעירוני קריית אתא היה שחקן ההגנה של העונה מגיע עכשיו להפועל תל אביב ובינתיים לפי איך שזה נראה בהכנה גיא פלטין הולך למצוא את עצמו גם בקבוצת הסופרסטרים שנבנתה בצד האדום של תל אביב, תראו את הקפיצה שהוא עשה ממקום 52, כלומר לא נכנס לטופ 50, עם ציון 4.38, הוא עלה עד המקום ה-18 עם 6.47, ולטעמי עוד נראה אותו גבוה יותר בהמשך. עם איך שאנחנו רואים אותו בהכנה עכשיו, חד משמעית הוא מסוגל להיות במקום גבוה יותר, אבל שוב, הדירוג נעשה קצת לפני אה, פתיחת תקופת ההכנה ובאופן כללי כן צריך לראות אותו לאורך העונה הקרובה בסוף הוא רשם עונה אחת אדירה עכשיו בואו באמת נראה המשכיות אבל זה שחקן שחד משמעית צריך להיות בקרוב בנבחרת ישראל וגם לייצג אותנו ביורו בסקט בואו נעבור למקום השבע עשרה איתי מושקוביץ אחד הכישרונות ההתקפיים הכי גדולים בכדורסל שלנו ירד חמש מקומות ביחס לעונה שעברה ובכנות אני לא יודע מה להגיד על מושקוביץ כרגע מצד אחד כישרון התקפי עצום שיכול לעשות 20 נקודות במשחקים גדולים ומצד שני אנחנו עוד לא רואים ממנו יציבות ואולי נראה את זה בעונה הקרובה במכבי רמת גן יהיה מאוד מעניין בדיעבד קל להגיד שפלטין למשל צריך להיות מעליו ואולי גם זלמנסון אפשר להגיד אבל בסך הכל כשהדירוג הזה נעשה ונשלח למדרגים אני חושב שהמיקום של מושקוביץ הוא בסדר גמור ובואו באמת ניתן לו זמן ונראה אותו בעונה הקרובה ונקווה שהוא גם ישתפר כי ההכנה עד עכשיו עם המתגן ככה הולכת פחות טוב בואו נעבור למקום ה-16, נועם דוברת, עוד כישרון, עדי הוא בכדורסל הישראלי, ושחקן מאוד מרגש, הייתי אומר, כי הוא התגבר על פציעות קשות, ובמיוחד פציעה שהשביתה אותו למשך יותר משנה, בערך שנה וחצי אפילו, וחזר במהלך העונה האחרונה, והציג יכולת נהדרת, סייע להפועל ירושלים לזכות בגביע המדינה, והוא רק בן 22, ושתיים. עדיין זה שחקן שעוד יכול להגיע למקומות מאוד גבוהים וכבר עכשיו הוא שחקן שמשחק עם ביטחון בהפועל ירושלים ונקווה בשבילו שהוא ייתן עונה נהדרת ושיישאר בריא אז מבחינתי הדירוג שלו הוא די לגיטימי פחות או יותר כי הוא באמת כישרון גדול הוא הרע ניצוצות ולטעמי זה לגיטימי שוב שחקנים כאלה יכולים להיות קצת נמוך יותר קצת גבוה יותר הכל מתקבל בואו נעבור למקום ה-15, נועם יעקב עוד כישרון אדיר בכדורסל הישראלי של הפועל תל אביב מגיע עם הייפ לא קטן מביא של טורני פארקר אחרי שהוא כבר התחיל להשתלב ביורולינק, בקיץ האחרון עם נבחרת העתודה פחות הלך, אבל בקיץ הקודם הוא הצעיד אותה עד לגמר אליפות אירופה ונבחר לחמישיית הטורניר, ונועם יעקב מוצא את עצמו בקבוצת כוכבים עמוסה, הוא אולי לא ציפה לזה כשהוא חתם, ועדיין לפי תקופת ההכנה נראה שיהיה לו תפקיד משמעותי. בקבוצה ואני לא יכול לחכות לראות אותו שוב בליגת העל, ראינו אותו לפני כמה שנים, אם הפועל ירושלים עשה עבודה נהדרת בדקות שקיבל, הקבוצה זכתה בגביע המדינה, אז המקום שלו מרגיש לי בסדר גמור, במקום ה-14 רז אדם שרשם עונת שיא במדי עירוני קריית אתא, קפץ מהמקום ה-35 למקום ה-14, רשם סטייל, מהלכי ניצחון אפשר להגיד, בלתי נשכחים מול הפועל תל אביב, האקסיט במשחק הראשון בסדרת חצי גמר הפלייאוף בליגת העל, הגיע אפילו לנבחרת ישראל, ורז אדם זה ישראלי מוביל, הוא הוכיח את זה בקריית אתא עכשיו, והוא ראוי למקום גבוה, ואני חושב שהוא במקום די הוגן, פחות או יותר, ואולי נראה אותו גבוה יותר. בעוד שנה. בואו נעבור למקום ה-13 נמרוד לוי שזה מבחינתי זה לא מובן למה הוא מדורג כל כך נמוך כי נמרוד לוי זה אחד השחקנים הישראלים הכי טובים בליגה לבטח אחד הדומיננטיים שבהם כשהוא משחק בקבוצות פחות גדולות והוא יודע להעמיד מספרים כמו שהוא עשה והפועל גליל עליון והיה השחקן הישראלי המצטיין של העונה בעונת 2021-2022 היה ליגיונר בסמסונספור הטורקית בתחילת העונה האחרונה הגיע לירושלים באמצע העונה פחות הלך לו בהתחלה הקדנציה השנייה בקבוצה אבל בהמשך מה שהוא השתחרר הוא סייע לקבוצה לזכות בגביע המדינה עם תצוגה אדירה בגמר הגביע מול מכבי תל אביב והמיקום שלו מאוד לא מובן לי ואני לא היחיד שחושב כך. אני יכול להגיד שמבחינה אישית רוב השחקנים שאנחנו רואים פה, אם לא כולם למען האמת, בדירוג הזה כמובן מקומות 20 עד 11, הם שחקנים שנתתי להם ציון 8, ולנימוד לוי נתתי ציון 9, אני רואה אותו כשחקן טופ 10, גם אם לא טופ 5 למשל, הוא שחקן טופ 10, לפני שנתיים הוא גם נבחר למקום השלישי. בדירוג אז שוב מאוד לא מובן לי למה הוא במקום כל כך נמוך ואם הוא ייתן עונה טובה ויציבה בהפועל ירושלים כנראה גם נראה אותו גבוה יותר זה שחקן שהוא שחקן מפתח בנבחרת ישראל במשך שנים אפשר להגיד הוא באמת צבר ניסיון ושוב זה לא מובן לי מוזמנים להגיב את דעתכם במקום ה-12, ניב מיסטגב, שעולה כמה מקומות ביחס לעונה שעברה רשם עונת שיא מבחינה אישית במדעי הפועל חולון הוביל את הקבוצה מבחינה קבוצתית ככה יכל ללכת טוב יותר אבל ניב מיסטגב, עשה את שלו מגיע לעונה הקרובה כשחקן בכיר בכדורסל שלנו אפשר להגיד ואני חושב שהמיקום הזה אולי קצת גבוה, כי באמת יש פה כל מיני שמות גדולים, בין אם זה רז אדם שרשם עונה מוצלחת יותר, לטעמי אה, נועם יעקב הוא כישרון מאוד גדול, אבל כן, למיסגב כרגע יש קבלות, אה, יותר קבלות לפחות, מושקוביץ זה שחקן שיכול להיות מוביל, אני מבין את הדירוג שהוא אה, מתחת למיסגב כמובן, עידן זלמנסון לטעמי שחקן לא פחות טוב, הוכיח את זה במשך שנים, יכל למצוא את עצמו גבוה יותר, בסך הכל המקום של מיסגב הוא בסדר גמור ואני בטוח שיש דעות לכאן או לכאן אני אישית חושב שאולי היה, היו יכולים להיות כמה שחקנים במקום גבוה יותר אבל בסך הכל שחקן מצוין שעוד יכול לשמור על המקום הזה ואולי אפילו להמשיך להפתיע אותנו ולעלות ובמקום האחד עשרה רפי מנקו שזה מצד אחד מרגיש לי קצת נמוך שהוא, שהוא לא הגיע לטופ 10, ובעונה שעברה הוא היה בטופ 10, או בעונה שלפני הוא היה בטופ 5, ומצד שני כן צריך להתחשב בזה שהוא לא ישראלי מוביל במכבי תל אביב באופן מובן, ביורו <more> ליג הוא עוד לא שחקן רוטציה קבוע, ראינו כמה משחקים גדולים שלו, אבל בסך הכל שחקן מצוין בכדורסל שלנו בנבחרת ישראל במשך שנים, וזכה בשלוש אליפויות -so <Color> <altijd> רצופות, אז אני מרגיש שהוא טיפה נמוך ממה שמגיע לו, אבל שוב, זה גם לא נתתי ציון שמונה, למשל, אז כן יש היגיון במקום שהוא נמצא, אבל נראה מי בטופ עשר, ואולי הוא יכול להחליף שם שחקן או שניים, בואו בוא באמת נראה. אז אפשר להגיד שזהו להפ"ם, אני הבעתי את הדעות שלי, אני, מוז... אני מוכן לשמוע את דעותיכם, האם אתם... הם מסכימים איתי למשל על ניב מיסקאב, על רפי מנקו, נמרוד לוי, שזה הנושא הכי מעניין, עידן זלמנסון. אתם מוזמנים להגיב הכל, האם שחקן מסוים, מדואג נמוך מדי, או גבוה מדי, או את מי אתם הכי מצפים לראות בטופ 10. אתם באמת יכולים להגיב הכל, ונשמח כמובן גם לענות. וגם תירשמו לערוץ, המטרה שלנו היא 800. וחמישה אנשים רשומים אחרי כמובן המטרה של ה-800 שהייתה וגם אני קורא לכם לתת לייק אם נהנתם מהסרטון הזה כדי שהוא ייחשף לכמה שיותר אנשים וכך גם שאר הסרטונים בערוץ. אני משה אליקמן מאתר ספורט סאבי נהניתי לדבר על דירוג ספורט סאבי ונתראה לעוד סרטון כזה כבר בקרוב